פלייאוף. מיד מתחילים. עוד כמה רגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. רגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. פלייאוף מיד מתחילים. רגעים מתחילים. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו, הפלייאוף מתחיל! חמישי שמח לכם, הפלייאוף! יום חמישי בשבוע, יום חמישי של דרבי! וואה, זה מתחיל, בלם חותם, מכבי חיפה, פועל חיפה, ניסן קניאס, אלי לבנטל, מה יותר טוב מזה לקראת הדרבי ביום שבת? אנחנו מריחים את האווירה, יש תכונה בעיר, איזה כיף, איזה כיף, אתם מצטרפים אלינו לשידור, אנחנו ממש דקות בודדות, אחרי מסיבת העיתונאים בה ראינו את מרקו בלבול מדבר לקראת המשחק הזה. אני רוצה להגיד קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים את התוכנית, תודה רבה לחבר'ה שלנו בהפקה, לעידן אלבז ויריב קרמלי ורועי דדון האגדי על השידור הזה. חברים, אני רוצה להתחיל ישר להחליק לתוך השידור. ניסן, מה העניינים? ערב טוב, מצוין, בסדר גמור. כן, אתה מרגיש כבר את הדרבי בעצמות? אתה מרגיש את ההתחלה? אני מהרגע שנשמעה שריקת הסיום למשחק נגד רעננה, אני מרגיש את הדרבי, כל יום יותר מתחמם, ועכשיו זה ממש ממש לוהט, הולך להיות משחק חזק ביותר. אומנם יחסי הכוחות הם ברורים לטובת מכבי חיפה, שבניגוד לשנים האחרונות שהפועל חיפה הייתה לקבוצה טובה, עכשיו אני חושב שהפערים ממש גדלו, אבל על המגרש עולות ירוק מול אדום, דרבי. כל השנים האחרונות, בלי יוצא מן הכלל, בבסיס, מכבי חיפה טובה יותר מהפועל חיפה. לא, לא בצורה כזאת. למעט שנה אחת, תמיד. לא. ניסן. אני חולק עליך, ידידי. ניסן. זה הדיפולט. אתה מדבר אחרי שמסתיימת הליגה של 7 שנים רעות של מכבי חיפה. אבל בבסיס, 100 מיליון,
מול בקושי מדבדק את ה-20, אז הם, תגיד לי אין. רגע שנייה. בקושי מדבדק את ה-20 מיליון. שלום אלי לבנטל. אהלן, אהלן, אהלן. טוב, תגיד לי, אלי, מהצד האדום של העיר. עזוב רגע את יחסי הכוחות, בוא נדבר רגע על התכונה בעיר, כי אתה יודע, הרבה זמן, גם מועדי מכבי חיפה הסתובבו עם הראש באדמה, בגלל הפרשי הכוחות בדרבים הקודמים, ועכשיו הפועל חיפה, אתה יודע, מכבי חיפה נראית קצת טוב, איך התכונה בעיר, לפחות מהצד של אוהדי הפועל, מה מרגיש להם? קודם כל אני שולל, ואני אולי אהיה ייחודי בשלילה. אוקיי. מכבי חיפה לא נראה טוב. ממש לא. לא נראה טוב. לא, ממש לא. אוקיי. קבסה, בוא נהיה אמיתיים. בוא נהיה אמיתיים, נגיד את הדברים ישר בפנים. מכבי חיפה ניצחה 4-3, שפו ענק, חזרה מפיגור, שפו ענק. אבל קיבלה 3. אבל, שנייה, אבל. אם בדקה 87 רוקאביצה לא נותן גול, שהיא שחקה נגד רעננה ברמה של ליגה לאומית, לא יותר מזה, אני ואתה וניסן יורדים שפתחו עם קו של 5 במקום של 3 בלבים, במקום עם קו של 4, ונכנס מאוחר יותר ועשו נקודה בבית נגד רעננה וספגו 3. מכבי חיפה ניצחה ונראתה לא טוב. בוא נחזור הלאה. הפועל חיפה ניצחה ונראתה גם כן לא טוב. נכון, שתי קבוצות שבמחזור ראשון לא היו במיטבם. אני חושב שאני אומר, זאת אומרת, יש פה מסכים עם גול אחד. לא מסכים עם אלי, אבל אני אגיד לך דעתי. מכבי חיפה ספגה שערים, אין דבר כזה שער שלא מחויב המציאות, אבל יש דבר כזה שאני לא נתקלתי בתופעה שקבוצה סופגת 3 שערים, מטעויות ישירות שאפילו לא נגרמו כתוצאה מהתקפות של רעננה, אלא מהתמסרות בחלק האחורי ולספוג שער. מכבי חיפה, רגע, לבת על שנייה. אני אעשה לך טיים אאוט, 90% מהשערים שמכבי חיפה סופגת, זה לא מהיריב, אלא מטעויות של מכבי חיפה. לבת על, אני לא לוקח... רגע, חבר'ה, תנו לי דקה אחת. אני לא לוקח את המשחק רק נגד רעננה. אני מחבר מהתחלת הקיץ את המשחקים בקמפיין נגד מורה, נגד שטרסבורג, נגד מכבי נתניה, מכבי חיפה נראתה מצוין בכל המשחקים האלו. הפועל באר שבע זה היה משחק של ההרכב השלישי, ואף אחד לא באר שבע ולא את מכבי חיפה זה עניין, אז בגלל זה שם אותו בצד. מכבי חיפה נראתה מצוין במשחקים. אנחנו רואים מה קורה ליריבות ישראליות שהן פוגשות יריבות מליגה איכותית, וליגה צרפתית היא ליגה איכותית. הפערים הם כל כך עצומים. מכבי חיפה הצליחה לנצח באחד המשחקים, הייתה רחוקה החמצה אחת של הוואד מלהפיל לשלב הבא, או החלקה של חפשי. עכשיו, נגד רעננה, אלי, אני מסתכל על דברים ששנים לא ראיתי במכבי חיפה. 28 בעיטות לשער, מתוכם 22 למסגרת. יום גדול של השוער של רעננה, מנה דבוסה שהייתה צריכה להסתיים מבחינת המצבים ב-10-2 או 10-3 לטובת מכבי חיפה. אי אפשר להשוות בכלל את המשחק המכוער של הפועל חיפה נגד המשחק של מכבי חיפה שהגיע למצבים, שיחקה כדורגל, ספגה שערים, חזרה פעמיים מפיגור, אני לא יודע מתי קבוצה בליגה הישראלית עשתה דבר כזה, פעמיים באותו משחק לחזור מפיגור. בוא אני אוריד לך את ההתלהבות טיפה. הרבה אוויר. אני אוריד לך את ההתלהבות. כן. תזכור מה שאני אומר עכשיו וזה מוקלט. כן. מכבי חיפה ניצחה 4-3 את רעננה. כן. אחרי שהיא ספגה 3 שערים. אוקיי. בפעם הבאה שמכבי חיפה תספוג 3 שערים. היא לא קמה מזה? 3 שערים ותנצח, זה יהיה אולי בעוד שנתיים. אוקיי. לא יקרה יותר אני העולם. אני לא חושב שגם מכבי חיפה תספוג פעם 3 שערים בבית. או. זה לא נראה לי שזה יקרה. אז אמרת את כל הדברים הטובים. ואני חייב להגיד בתור איש מקצוע, גם את הדברים הגרועים. ברור שיש דברים גרועים. לקבל מול רעננה, שהיא היום, בכושרה הנוכחי, כולל גביע טוטו, כולל כל מה שאתה רוצה. היא ניצחה את הפועל חיפה בטוטו, אתה זוכר, כן? כולל גביע טוטו, כולל... אני אמרתי שהפועל חיפה נראתה גרוע. לא, אתה אומר הפועל חיפה עם רעננה לאומית. אז אם רעננה ניצחה אותה... גם הפועל חיפה כמו שיצחה. אוקיי, אז בסדר. רגע, מישהו אומר לך, לא? לא, אוקיי, אני רק רוצה לך את הדברים. גם הפועל חיפה במשחק גרוע... במשחק גרוע ניצחה חפפת. הנה אלי, התוכנית גם מוקלטת. רעננה לא מפסידה לביתר, אני מוכן להתערב איתכם. וואלה. כן, לא מפסידה לביתר. לא מפסידה לביתר ירושלים, כן. לא מפסידה לביתר. אני מוכן לתת לך 1-4. התערבתי איתך. וואי, הנה, 1-4 התערבנו. התערבתי איתך. מה יוצא בסוף? משהו רוצה. נוכל. נוכל באיזשהו מקום. אין בעיה, בכיף. טוב, רגע לפני שאנחנו ממשיכים לדבר גם על הנושאים הבוערים שלנו, אני רק רוצה לתת לכם שני נושאים לבחירה שאתם יכולים לבחור מיד, אני אגיד לכם על מה אנחנו הולכים לדבר, אני כבר יודע במה אתם תבחרו, אבל בואו ניתן לכם את האופציות בכל זאת, אז האופציה הראשונה, אנחנו נדבר על טרנט סיינסבורי, ניתן עליו את כל הנתונים האנליטיים שיש לנו לתת עליו, לאלי לבנטל יש הרבה לדבר עליו, זה נושא אחד, הנושא השני,
המסע ומתן, ינקלה שחר נפגש אתמול עם אינוסנט, הקשר של מלמו שמשחק הערב נגד בני יהודה במסגרת הליגה, מוקדמות הליגה האירופית. אז על מה אתם רוצים שנדבר? על הבלם החדש שחתם, עשו לו לואודינג, עשו לו וולקאם, הוא פה, ברוך השם, בחיפה, או זה שבדרך. אבל מה בוער בך, או שבוער בך הדרבי וזהו, על זה אנחנו רוצים לדבר, או שיש איזשהו משהו שאתה... מה שבוער בי כמובן זה ההיבט המקצועי. אני רוצה לראות את מרקו חוזר ל-DNA של מכבי חיפה, שזה אומר לשחק כדורגל התקפי. ארבע בהגנה? לא ששיטת הקו חמש היא לא התקפית. מאוד התקפית. היא מאוד התקפית, אם אתה משחק את ה-3-5-2 ויש לך את הכלים המתאימים לכך. מכבי חיפה כרגע שהיא משחקת עם רז מאיר בצד שמאל, אז זה לא כל כך התקפי, לכן אני רוצה להבות את הקישור בשחקן יצירתי נוסף, לעבור לרביעה, לשים את שרי מההתחלה, גם אם יש לו כוח ל-60 דקות, זה בסדר גמור, עדיף לפתוח עם כל הכלים החזקים שלך, ולא להסתבך כמו שלבנטל אומר, ולא תמיד אתה תוכל להחזיר אחרי שתהיה בפיגור, וירדן שוע, במקום מוחמד עוואד, זה הרכב שלי למשחק הזה נגד רעננה. תודה, מפתיעים אותי האוהדים, כי תכף אנחנו נצטרך לעבור לאייטם, והם רוצים לשמוע יותר על אינוסנט מאשר על... בסדר גמור, תשמע. אנחנו נדבר גם וגם, אבל אלי, אני רוצה לשאול אותך, חיים סילבס הולך לשחק בהערכה שלי, לפי מה שראיתי במשחקים האחרונים של הפועל, כמו שקורצקי עלה מול מכבי חיפה, ב-5-4-1, האם... אין לו שלושה בלמים לסילבס. נכון. לפי מה שנראה לי, לא משחק שלישייה מאחור. אז עוד פעם, אז אני... השיטה שלו מאוד דומה למה ש... אלף וטל מכיר יותר את הפועל חיפה, אבל כן, לא נראה לי. תקשיב, בוא נעשה שכל. יש במשחק הזה מלחמת מוחות. מרקו בנוי על השלושה בלמים לאורך כל השנה, חוץ מבמחצית השנייה שהוא שחק נגד רעננה והוא ראה שהיא לא מספיק טובה והוא עבר לקו של ארבע. מדקה 19. סילבא שיחק בקו של בדיוק כמו מרקו עם שלושה בלמים בגביע טוטו ברוב המשחקים, ועלה נגד קפסה בהפתיע את כולם בקו של ארבע. מלחמת המוחות במשחק הזה תהיה מי נצנץ ראשון, מי ישחק קודם כל עם שלושה בלמים, האם זה מרקו, ואיך נערכים בפול חיפה למשחק של 5-3-2, או סילבס ישחק. אני חושב מבחינה מקצועית שמה שיקבע בדרבי הזה, זה לא אם זה יהיה קו של 4 או 5, זה מי יהיה טוב יותר וישחק חזק יותר וירוויח את הכדורים במרכז המגרש. לכן אני חושב שהפול חיפה חייב לשחק בקו של 4, ולשחק עם חמישה בקישור, זאת אומרת שלושה קשרים באמצע שישחקו חזק, ושני שחקני הכנף שחוזרים אחורה בשביל להבות את הקישור. בן בסד זה אחד מהכנפיים? לא, בן בסד החלוץ. ולשחק בכנפיים עם מה שהוא שיחק. אז בלי בוזגלו אתה אומר? לא, בוזגלו אחד. אוקיי. השני זה... נזמיר. נזמיר. בן בסד בשפיץ? בשפיץ, ולשחק עם שלושה באמצע, כשהשלושה באמצע לעשות עבודה. הברזילאי הג'וניור הזה היה טוב מאוד, שחקן אנרגטי, שחקן טוב. שחקן טוב עם תנועה, עם כושר גופני. אני מקווה שתפוקו, סוף כל סוף סילבס יבין שהוא צריך לשחק את הלס, את השש, כן. בלי לשחק קדימה ובלי שכל המשחק יעבור דרכו, ולשחק או עם סרדל או עם גל הראל, עם מישהו שיש לו באופי את הפול חיפה שנולד במועדון, שייתן קצת, יחבר בין שניהם. את הלב ואת הנשמה. אם הפול חיפה תצליח לעצור את מכבי במרכז המגרש, יש סיכוי שהיא תוכל להתמודד ולעצור את מכבי חיפה מלהגיע לכמה מצבים? ל-28 מצבים. במתפרצות, מכבי חיפה חלשה, לא יעזור כלום. מכבי חיפה שווה בכל משחק גול. כל פעם, או זה חיימוב, תקן אותי אם אני טועה, או חיימוב, או גרשון, או דו סנטוס, או חבשי, או פרי הארד, פתאום עושים דריבל שמאלה, ימינה ונותנים. כל משחק היא שווה גול. לא ראיתי את מכבי חיפה מעט מאוד משחקים שגומרת 2-0. מכבי תל אביב ירדו עליה נס ציונה. קבוצה, מכבי תל אביב.
סימה נתנה שני שערים, לא ספקה. כן, אבל אם רעננה זה לאומית, נס ציונה זה ליגה א', באותו יחס. אבל בוא, באמת, אני מסכים מה שלבנטל אומר. יש הרבה מקום. אני לא רוצה לגמור את כל הארטילריה על הדרבי, כי אנחנו נכיר לדבר הרבה על הדרבי. דרך אגב, תוך כדי תנועה, היום בבוקר שידרנו גם כאן וגם במועדון אוהדים את האנליסטים, נתנו דווקא על ההגנה של מכבי חיפה את כל הפלוסים והמינוסים. אין ספק שבשביל זה הגיע הבלם החדש, אבל אני רוצה להגיד כמה מילים על הבלם החדש. רגע, שנייה, משום מה, אני רוצה לעבור לנושא הנבחר, והנושא הנבחר הוא דווקא אינוסנט, דווקא אנחנו גם נדבר על הבלם אחריו, אבל אנחנו רוצים לדבר על אינוסנט, אינוסנט מבוקי, מנוקי, מקוקי, לא זוכר איך קוראים לו, משהו כזה, ואנחנו מיד נדבר עם תומר לוי, ערוץ הספורט שדיווחו על ההגעה של הקשר. אני יכול להגיד לך שתומר לוי סיפר לי על זה כבר לפני 10 ימים, באמת הם ידעו על זה. היתרון הגדול שלו, זה בקפלן את הלוי, זה לא שחקן הרכב. נטע לוי, סליחה רגע, נטע לוי, כי נטע לוי יותר טוב ממנו. שנייה. בכמה דרגות? מי אמר לך שנטע לוי לא יכול לשחק 50-50? אם זה מה שמרקו בן דוד. אני לא מאמין שמרקו, ומהכירותי אותו ומהמון שיחות איתו, מביא שחקן זר כבקאפ. הוא לא יביא שחקן זר בשביל שיהיה מחליף. אני אומר משהו אחר. נטע לוי שיחק. אוהדי מכבי חיפה, יש לכם היום, בערב, הזדמנות, יוצאת דופן, לראות שחקן שמועמד עליכם. אני לא יודע אם הוא ישחק, אבל הוא ישחק בכלל. לא נראה לי שהוא ישחק. אם הוא היה בזה, אבל אם הוא לא ישחק, נטע לוי יכול לשחק את ה-50-50. ודבר נוסף שאתה צריך לקחת בחשבון קבסה, בעונה מאוד מאוד ארוכה של פציעות, הרחקות ואדומים, אתה לא יכול לבסס את עצמך על לאסט אחד בקישור, שחליל לא ייפצע ולא לך אלטרנטיבה. אז זה המחליף של זה, של מנג'ק. בוא נשאל את תומר לוי. מנג'ק הוא לא היה 6 בחיפה, היה 50-50. תומר לוי, ערוץ הספורט, שלום לך יקירי. אהלן חברים, מה העניינים? בסדר גמור, בסדר גמור, סוף שבוע נפלא מחכה לפנינו, דרבי, אוטוטו, התחושות, אתה יודע, כולנו יודעים אותם, אבל הקהל שלנו, הצופים שלנו, בחרו לדבר על אינוסנט, שכחתי את השם משפחה שלו, קראתי לו מבוקי, צחקו עליי. אינוסנט מה? אני גם לא זוכר. אני יש לי את זה רשום. אינוסנט משהו, כן. יאללה, אינוסנט. בוא תספר לנו עליו. כשהוא יחתום, אני אגיד לך את השם המלא. יאללה, מה הסיכויים? שמע, אני חושב שסיכויים די טובים, אני אסביר לכם למה. קודם כל, אני שמעתי אותך קבס את תחילת התוכנית, הייתה פגישה, אמרת נכון, בין ינקה לשחר לספורט דירקטור של מלמו, במלון בתל אביב אתמול. נכון. מכבי הגישה הצעה, ההצעה של מכבי להערכתי, מה שאני יודע, עומדת על 500,000 יורו, מלמו דורשת יותר. גם קנתה את השחקן הזה ביותר כסף. קנתה אותו במיליון, כן. מדובר בשחקן צעיר, בן 23, עם פוטנציאל מאוד מאוד גדול, שצריך להגיד את האמת, השנה בניגוד לשנה שעברה שהוא היה קצת פחות טוב, פתח פנטסטי, 14 הופעות כבר בליגה במדי מלמו, והוא גם נמצא בכושר מצוין. תראו, אני ראיתי אותו אתמול באימון של מלמו, אני הייתי במוצבה. איך הוא נראה? קודם כל, יש לו רגליים, כל רגל כמו גזע עץ, מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד מסיבי, וכשדיברתי שם עם התקשורת הוא גבוה? הוא לא גבוה, הוא לדעתי 1.70 בערך. אוקיי. וכשהגעתי אתמול למשחק, לאימון, אז התקשורת השבטית אמרו שבאמת התכונות החזקות שלו זה שהוא גרזן באמצע, מאוד חזק, מחלץ כדורים והורץ התקפות, מאוד מזכיר את אלי מוחמד לצורך העניין, ומנווט את המשחק ימינה ושמאלה. אל תבקשו ממנו להכניס כדורי עומק, הוא לא ממש יודע, הוא לא יבשל יותר מדי שערים בעונה, כי זה לא התחום שלו. אז רגע, תומר, אז ההסתכלות של מכבי היא הסתכלות עתידית? זאת אומרת, זה לא הבן אדם שבא להיות... למה? 23 זה מיידי, למה זאת אומרת? 23 זה גיל צעיר מאוד. לא, אבל השאלה היא מכבי חיפה מסתכלת עליו, כי על פי כל הפרמטרים וכל הנתונים שאנחנו בדקנו עליו בבוקר, לנטע לוי יש נתונים טובים יותר. כן, נכון, אתם מסתכלים הרבה על הסטטיסטיקה וזה יפה, אבל יש דברים אחרים שלא רואים בסטטיסטיקה. לא הכל, לא הכל, בדיוק, ואת התפקיד שלו במלמו. אתה מסתכל על סטטיסטיקה של שחקן שמשחק במלמו, בדיוק, בליגה שוודית, לעומת שחקן שמשחק בליגה הישראלית. זה שונה. ויותר דקות, כן. זה שונה. שם הרבה יותר פיזי. ובאמת, אני חושב שגם מכבי חיפה מחפשים את הסוג שחקן הזה, את הגרזן הזה באמצע, שיהיה חזק, שאולי ייתן עדיפות לנטע לשחק את ה-50-50 לפעמים. ודברים כאלה, וזה מאוד חשוב. עכשיו, אני חושב שברגע שמכבי חיפה מוכנה לקנות אותו, ולא מעט כסף, זאת אומרת שהם כן בונים עליו כפרוספקט עדיף, וכן מאמינים בו. הגובה שלו 1.80 מטר, אתה אומר? ככה, אוקיי, אם זה... הגובה שלו, אני ראיתי אותו אתמול,
בוא נגיד 1.70 מטר. אני לא סתם שואל, כי אני יודע שמרקו רוצה לעלות, מרקו רוצה לעלות את ממוצע הגובה בקבוצה, זה לא צחוק, זה רציני לחלוטין, בגלל הנושא של המצבים הנייחים, גם לרעתך וגם לזכותך. הבלם הוא יעלה בצורה משמעותית את הממוצע של הגובה, אבל... ויובל אשכנזי מאזן אותו, שם אותו למטה. אבל... אבל אתם צריכים לראות אותו בשביל להבין, באמת, הגובה פה, אם הוא 1.75 מטר או 1.80 מטר, לדעתי פחות קריטי. הוא סוס. נראה חזק מאוד, סוס, וזה בדיוק כמו שמכבי חיפה צריכה בשש. נכון, מכבי חיפה צריכה שש קלאסי, סטייל כמו ש... סורו כזה. סורו, אוגו, בסגנון הזה. שיחלץ, יחטוף כדור, יעשה את העבודה של הבלם בקישור. יש מספיק שחקנים יצירתיים בקישור של מכבי חיפה. ואז נטע עולה קצת, עולה ל-50-50? נטע יכול לעלות ל-50. מי יושב בחוץ? תראה, אני אגיד לך, לפי דעתי, יהיו משחקים מסוימים, ופאולו סוזה במכבי טבע עשה את זה מצוין. יהיו משחקים שמכבי חיפה תעלה עם שלישיית אמצע חזקה. זה אומר, הזר הזה, השש עכשיו שיגיע, נטע לביב אשכנזי. נטע לביב אשכנזי, ואז הוא יאבד את זה, או עם חזיז הזה, ואז יעלה עם, עם רוקביצה, עם חלוץ אחד, או שיעלה עם, עם שניים, והוא יכול לעשות את, ה, את המין, המין סוג של 4-4-1-1, תקרא לזה. במשחקים מול רעננה, מול כל הקבוצות הפחות טובות ממכבי תל אביב ובית"ר ירושלים, לא צריך שלושה, יעברו לשתיים. כן, תומר. חבר'ה, גם אתם יודעים, בהסתכלות הזאת היא לא נכונה, כי כשאתה רוצה לרוץ לתארים, אתה חייב סגל עמוק וסגל... אמרנו את זה, אמרנו את זה, נכון. ולכן, מי ישחק פחות, מי ישחק יותר, לא צריך... פחות רלוונטי. מי שיהיה טוב שישחק. ולא תצף את המקצועי, הם צריכים סגל מאוזן לחלוטין בכל התפקידים. מסכים איתך. אני חושב שאינוסן די מאזן להם את השש, מה שהם חיפשו, כי זה בדיוק הגדרה תפקיד לדעתי, מה שאני יודע שמרקו חיפש. ולכן, אם זה יפגע במקסים, זה לא מעניין כרגע, חברים, יש פה קבוצה, וכמרקו, כקבוצה גדולה, היא צריכה לעשות שדרוג ולהגיע להישגים, נקודה. עכשיו, קחו בחשבון לגבי נושא של העברה, או העברה חופשית. בדרך כלל שאתה משלם על העברה, השכר של השחקן, בדיוק, השכר של השחקן הוא נמוך משמעותית משחקן שמגיע בעבר חופשית, כי אני שמעתי כל כך הרבה קיתונות וביקורות של אוהדים, מכבי חיפה מחפשת רק שחקנים חופשיים חופשיים. אני אומר לך, אתה בתוך המחאה, אתה חי, אתה ראית את זה. עכשיו, השחקן האוסטרלי שחתם, זה שכר של 450 אלף אירו. שרי זה 450 אלף אירו, אז מה זה משנה אם הוא חופשי או לא? הוא למיליונים. השאלה שלי, אבל אליך תומר, האם לינקה לשחר נשברה קרן השתלמות? הוא מביא שחקנים? תמיד ינקה להשקיעה. בתקופה של גיא לוזון היה לנו, אני חושב, תקציב שלא היה כל כך הרבה שנים במכבי חיפה, רק הוא השקע בצורה לנכונה. אני כבר לפני, וגם תומר, אני חייב להגיד שהוא היה איתי באותה דעה, אמרתי, חברים, אל תבוא בביקורת למכבי חיפה, לא ביוני, לא ביולי, בואו נדבר ב-24 לאוגוסט, אחר כך הרחתי את זה עד ה-11 לספטמבר, עד סוף החלון. היו כאלה שצחקו עליי, אני מקווה שהיום אני טיפה החזרתי מה... לא, אז רגע, בואו, קודם כל... רגע, לשאלתך, אני שאני צריך לשפץ את הבית, אני צריך לשבור קרן השתלמות. כן, ינקלה לא צריך. ינקלה לא נראה לי צריך לשבור קרן השתלמות של אבית אחת. אתה יודע, עם כל הכבוד. עכשיו, חבר'ה, באופציה... פוטנציאל עתיד גדול, אם הילד הזה יעשה עוד התקדמות כמו שהוא התחיל לעשות בשוודיה, ויהיה טוב, אתה גם יכול למכור אפשר אותו. אפשר למכור אותו, בדיוק, בדיוק. זה השקעה אז, גם אז עם... זו החשיבה, זו החשיבה של... השקעה גם עם יכולת למחירה בטווח יותר מאוחר. בטח, חד משמעית. טוב, אז עוד פעם, אתה הולך, אתה תהיה היום במושבה? כן. אז טוב, אנחנו אפשר יהיה... רגע, הוא אמור לפתוח בהרכב, הוא בסגל, הוא... הוא בסגל היום, אני לא בטוח שהוא יפתח בהרכב. תראו, כולם מבינים מסביב, גם העיתונאים דיברו על זה, כולם מבינים שיש התרחשות סביבו, מלמו. אז זהו, אז לא יודע כמה זה יהיה נכון מצד המאמן השוודי לתת לו לפתוח? כן. על אף היתרון 3-0. אבל הערכתי הוא יהיה בסגל. אוקיי, ולהערכתך סיכויים לחתימה? מה, עוד פעם, זה תלוי, זה רק תלוי בין המועדונים. זאת אומרת, זה, שנייה, תומר, שנייה. זה כסף, יש הסכמה מהשחקן, יש הסכמה ממכבי חיפה ונשאר רק הכסף? כן, שמע, ברגע שיהיה... יעבור. אם זה רק הכסף, יעבור. אם זה רק הכסף, יעבור, נקודה סוף. מכבי חיפה רוצים אותו.
הסתדרו. טוב, מלמו תמיד מזכיר לי את אוי דודוביץ', תומר לוי, ערוץ הספורט, תודה רבה לך יקירי, שיהיה לך סוף שבוע נפלא. תודה, תומר. מעגל, קבסה. כן, אה? כן. 12 שנה הייתי עם מכבי חיפה במלמו. נכון. אגב, לא כל כך נהניתי מהאווירה שם, אווירה מאוד אוהבת. כן. אבל היום, אחרי 13 שנה, אנחנו באים לראות אותם פה. אוי דודוביץ' היה בבלומפילד, אז אחד הכואבים. רוי ארבטמן גם היה במשחק הזה. רוי ארבטמן אולי אי אפשר לדעת. תומר לוי, כיף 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 גדול תמיד להיות איתך בשידור, שיהיה סוף שבוע נפלא יקירי. זה כיף חברים, סוף שבוע נעים. ביי להתראות. טוב, אז אנחנו עכשיו רוצים בכל זאת לדבר על הבלם טרנט סיינסברי, ואני רוצה לתת את הכבוד, כי עוד לא פתחנו את זה, ולוונטל אומר לי, יש לי משהו להגיד על הבלם של מכבי. בבקשה. כן, לוונטל. טוב, אני, מי שלא זוכר, אז אני חזרתי מאוסטרליה לפני איזה חודש, והייתי שם כמעט חודש וחצי. מה חיפשת שם, טיול, משפחה? לא, הייתי משפחה, לא משנה. Okay. נפגשתי שם עם מירון בלייברג, למי שלא יודע, היה שחקן נוער במכבי חיפה, מאמן במשך 20 ומשהו שנה בליגה הראשונה באוסטרליה, מכיר את הליגה האוסטרלית על בוריו, ישבתי איתו היום, הוא נמצא בארץ, ודיברתי איתו על הבלם האוסטרלי, קיבלתי נתונים מדויקים. אוקיי. הוא שיחק נגדו, הוא מכיר אותו, הוא היה שחקן ב-2018 בגבי העולמי האחרון, הוא שיחק את כל המשחקים, 90 דקות של אוסטרליה בגבי העולמי, היה שחקן הרכב. מאז בשנתיים האחרונות הוא שיחק באיטליה משחק אחד, והוא שיחק הוא בא מאיינדובן. כן. הוא שיחק באיינדובן 5 משחקים, כשאולי אחד ליגה במחזור האחרון, ועוד 4 משחקים רק בגביע. הוא בשנתיים האחרונות משחק מעט מאוד. נכון שהוא עשה מחנה אימון עם איינדובן. אבל נתונים לאוהדי מכבי חיפה שיהיו. הבלם הזה, משחק ראש מצוין, אתלט, מהיר, שחקן שאתה יודע בדיוק מה תקבל ממנו בכל משחק. זאת אומרת, אין לו ירידות ועליות. יותר בלם אחורי או קדמי? אחורי, אחורי. אין לו ירידות ועליות. הוא לא יהיה גרוע, והוא גם לא יהיה עילוי. זה מה שצריך. זה שחקן שאתה יודע בדיוק בכל משחק מה תקבל ממנו. אני אומר פה היום, אני איש הפועל, אני אדום, אני רוצה שהדרבי יהיה אדום, הכל, אבל אני אומר לו, עדי מכבי חיפה, שצופים בנו ומאזינים לנו, אני אומר להם, תנו לבן אדם את הזמן. אל תשפטו אותו אחרי משחק או שתיים, הוא בשנתיים האחרונות לא שיחק הרבה מאז גבי העולמי, תנו לו את החודש, הוא בסך הכל עשה הכנה עם איינדובן, שזה מספיק טוב, זה קבוצה מקצוענית, אבל לא לשפוט אותו אחרי משחק אחד, בסך הכל בלם, ששיחק בנבחרת אוסטרליה, שיחק בליגה האוסטרלית, שיחק בסין, בקוריאה, שחקן, שחסר למכבי חיפה ויכול לעזור לה. אז אני רוצה רגע לתת איזה מידע קצת, ואני רוצה להגיד תודה רבה לסקאוט שלנו בתוכנית האנליסטים לזוהר זליג. אז הוא אומר לנו ככה, זה בין 27 מטר 84. זה רצינו לדעת את הגבעים. בלם מהיר טכני יודע לצאת קדימה בדריבל, חזק מאוד במאבקי אוויר, ומדובר בשחקן עם אופי מנהיגותי. אמת, הוא אמת. הוא אמור להיות הקפטן הבא של הקפטן הנוכחי של נבחרת אוסטרליה פרש, והוא עתיד להיות הקפטן של נבחרת אוסטרליה, אבל גם נזכיר שהוא נשוי לבת של המאמן, אז של נבחרת אוסטרליה, שזה בסדר, אתה יודע. הוא נשוי לבת של המאמן של נבחרת אוסטרליה היום, אבל בגביע העולמי האחרון, הוא היה עוזר מאמן, הוא לא היה מאמן. אני קודם כל להגיד ששחקן שהיה שייך למועדון כמו אינטר, אני לא יודע כמה שחקנים, מי פעם יהיה פה איזשהו שחקן מהליגה שלנו, שיהיה שייך לאינטר, וגם למועדון ענק כמו פס, וגם אם הוא לא שיחק, עצם זה שהוא מתאמן במסגרת הזאת, והוא שייך למועדונים האלה, הוא חייב להיות שחקן טוב. שחקן ששיחק בגבי העולמי את כל המשחקים 90 דקות מלא. רגע לפני שאנחנו נשאר רק לחסות, רק אני גם אוסיף ואומר, שבגרסופרס, גם שהוא הגיע כמושאל חצי שנה בלבד, שם גם נהיה הקפטן, זה האופי שלו, חסות, וחוזרים לדבר על הבלם. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף.
טוב, אז אפרופו שדיברת על אינטר, אז אני ככה עוד מידע שהסקאוט שלנו נותן לנו, אז כשהוא היה בסין, הוא התאמן תחת פאביו קפלו, ולקבוצה בסין ולאינטר זה אותם הבעלים, ולכן הוא הגיע מסין לאינטר, אבל שוב, איינדובן החליפה אותו בגלל שהגיע בלם גרמני שנרכש ב10 מיליון יורו, ולכן הוא נדחק הצידה, אבל אם בלם בסדר גודל כזה מגיע למכבי חיפה, להוריד את הכובע בפני מכבי חיפה, ניסה. נכון, וזו הסיבה שמרקו בלבול והמערכת במכבי חיפה אמרו סבלנות, בואו נחכה לסוף החלון. אגב, ג'ורדי קרויף היה עושה את זה במשך שנים במכבי תל אביב. זה נכון שאתה מפספס את אירופה, את הקמפיין הראשוני של אירופה, כי השחקנים האלו לא יכולים לחזק אותך, אבל אני טוען, וזה מוכח, עדיף להביא בסוף, גם במחזור, המחזור הראשון או השני, אבל להביא משהו טוב ואיכותי שישדרג אותך לעונה שלמה, מאשר להביא במאי שחקן שבאוגוסט תרצה להיפטר ממנו. לא רק זה, מכבי חיפה הביאה שחקן שעשה הכנה עם איינדובן. נכון? אז זהו, אז למה שלא... יש לו בעיה, יש לו בעיה. ואני אגיד לך למה. שהוא לא... רגע, רגע, זה לא... אני אגיד לך למה. אני זוכר את דיסאו נוחק. רגע, אני אגיד לך. נוחק? אני... מגיע להצגת שחקנים בהרכב. קודם כל אתה... ניסה, תן לי בבקשה. יאללה, בבקשה. תקשיב. בוא ניתן לך דוגמה מקצועית. נגיד שבאיינדובן יש לחץ גבוה והבלם משחק על אמצע המגרש. זה מה שהם תרגלו, זה מה שהם עושים, זה המועדון. בוא נגיד שמכבי חיפה, באיזשהו שלב עושים 10 דקות לחץ גבוה, ואחרי זה יורדים אחורה לשחק מסודר יותר. זה שונה לגמרי. אם הוא לא מתאמן ולא מבין, אז אני שואל, אז אני מקשה עליך. ולא זה, אני מקשה עליך. קשה מאוד להיכנס לנעליים של משהו שזה. קבץ, אני אגיד לך, אני אמשיך את התשובה של לבטל. אני אתן לך דוגמה יותר צעירה. על שרי? לא, סולליך. אוקיי. סולליך, שנה וחצי, הגיע באותו יום, חתם, נכנס למשחק. בוא ניתן לך דוגמה. גם שרי, נכון, הגיע, חתם, משחק אחד עם נתניה, ונכנס, מחליף בדקה 20, שזה כפי להגיד בהרכב. יש הבדל משמעותי בין שחקני התקפה לשחקני הגנה. שחקן התקפה, שחקן התקפה, שחקן התקפה, תביא אותו, שים אותו במכבי חיפה, גם אם הוא לא תרגל, אז הוא לא ידע את כל תרגילי התקפה, יהיה הרבה פחות משמעותי, ההתאקלמות שלו יותר קלה, מאשר בלם שצריך תיאום עם השוער, תיאום עם היציאה קדימה, ניווט של המשחק. איזה דוגמה ראשונה עולה לך לראש? של מה? איולפסון, על הפלופ הזה, נכנס, הגיע, נכנס. אקטור אלמנדוס, אתה זוכר? ביום שישי הגיע עם המזוודות מהדיוטי פרי, פתח וקיבלנו 3-0. נכון. אני, אסור למרקו לעשות את זה. אקטור אלמנדוס. אסור לו לשרוף את הבלם הזה, ולעלות איתו במשחק הזה בדרבי. הוא חייב לתת לו את השבועיים האלו לרוץ בקירת שמונה. חד משמעי, במיוחד. שאני אומר עוד פעם, זה בלם שבשנתיים האחרונות... לא שיחק הרבה. כמעט ולא שיחק. אנחנו תכף גם ניתן את הנתונים האלה, אבל אני רק רוצה להקפיץ את הנושאים של לבחירתכם. יש ליגת מילואים אבל בהולנד, נכון? כן. אני בטוח שהוא שיחק, לא בליגה הראשונה, בליגה הקבוצה הראשונה. אנחנו נמשיך לדבר רק על הבלם, אני רק רוצה לתת לכם שני נושאים לבחירה, אז אנחנו שוב נדבר על הדרבי, כמובן עוד יומיים, זה מה שאנחנו רוצים להתעסק בו, או נושא מעניין לא פחות עבור אוהדי מכבי, היום ראש העיר מכריזה ביחד עם ינקלה שחר באיזושהי תמונה נחמדת שהמוזיאון הראשון אי פעם בכדורגל הישראלי עומד להיפתח באצטדיון סמי עופר. אני זוכר את איתמר צ'יזיק בזמנו שדיבר גם כן עם יונה יהב, זה כבר היה אמור לקרות, אבל הנה זה קורה מעור וגידים והם טוענים שזה הולך לקרות. יוזמה מבורכת של ינקלה, ומשקיעים בזה און עתק, אני יודע, זה כמעט תקציב של קבוצה בליגת העל. אני חושב הייתי עד עוד לפני 10 שנים לאיסוף הפריטים למוזיאון, דברים משוגעים. אז תחליטו על מה אתם רוצים לדבר. כן, בוא נמשיך לדבר על הבלם. זאת אומרת, אתה אומר לי ניסן שאם אתה מביא בלם, טעות אחת שלו של זה ובום, אתה בלם, זה לא כמו שחקן התקפה. בלם ומגן וקשר אחורי זה הלב של הקבוצה, וזה הניווט של ההגנה מאחור, ולכן כל טעות היא קריטית. סטייל חפשי שראינו, בלם עושה טעות, אין מי שיתקן אותו. חלוץ לקבל את הכדור 20 מטר מהשאר, לעשות את הטיית גוף, לתת לימין, לתת לשמאל, פחות צריך תרגול, זה גם חשוב, אבל אסור לשחק עם בלם שהגיע באמצע השבוע, אין לזה, הוא לא מהליגה שלך גם. אני אלך איתך לעוד שלב אחד, אם אנחנו מדברים על מנהיג, ואני אומר לך חד משמעי שזה בלם שהוא גם מנהיג, זה נכון. אז גם בנושא של השפה, בן אדם שלא יודע כלום. אחורה, קדימה, תעזוב לי. אחורה, קדימה, צא, עזוב לי, צא. באנגלית אחרי שבוע בלי לפגוע באף אחד. כן, אבל לא מדבר סרבית, הוא מדבר אנגלית. תקשיב טוב.
תעשה טיים אאוט. אתה לא סומך על יובל אשכנזי שידע? תוך כדי משחק, זה לא תמיד ברור. אני מדבר אנגלית ברמה שאני יכול להסתדר בכל מקום בעולם. אוקיי. היו מקרים באוסטרליה שדיברו איתי, לא הבנתי אף מילה. כן, כי האקסנט שלהם... זה אנגלית שונה. נכון. אני אתן לך סתם דוגמה. באנגלית אומרים פרח פלאואר. כן. באוסטרליה אומרים פלאואר. פלאואר, זה כמו... אמרו לי פלאואר... ואני מסתכל שמאלה, מינה לא מבין את הדבר. שגלנטורן הגיעו לפה, וניסיתי לדבר עם כמה חבר'ה, אתה יודע, אירים, זה היה בלתי אפשרי לדבר איתם. אתה לא מבין מה הם מדברים. שחיימוב יוצא לכדור ורואה את הבלם, גם אם הוא רוצה להגיד לו, אתה יודע, עזוב באנגלית, הוא עדיין יגיד בעברית. יגיד עזוב. יגיד עזוב, הוא לא יבין. בלם חייב לעבוד עם הקבוצה, מספר אימונים, להבין מה רוצים, מה שותים, מי יוצא עם הכדור, נכון. מי הולך, מתי שמאלה, מתי ימינה. נגד קריית שמונה, הוא יהיה בסדר גמור, ואני יכול להגיד לך שמבחינת כושר גופני, הוא בסדר גמור. הוא, זאת אומרת, מבחינת כושר גופני, הוא לא צריך לעשות... הוא אתלט. לא, הכושר גופני שלו לא כמו וילצחוט שהגיע לפה, והוא בפיגור בכושר הגופני. אבל, ממש. כושר הגופני שלו כמו כרגע, שאמרת, הוא עשה מתאים לשחק במכבי חיפה מבחינה גופנית. תשמעו לי טוב. יש לו כושר יוצא מן הכלל פה בחנויות ובקניות, כושר מעולה. כן, הוא עובר יפה. מדרגות נאות. אז אני מעריך שנגד קריית שמונה, לאחר הפגרה, שזה המחזור השלישי, מכבי חיפה, תוכל לשחק איתו. אתה יודע מה, אני הייתי צריך להגיד לדדון בתחילת השידור בנושאים, כי אני יקירי, מאור, אני קורא, לא מאור, כן זה מאור, לא, מי כתב לי? לא משנה, כתבתם עם כולכם, אני כן קורא את התגובות שלכם, פשוט כל התגובות שלכם נראות אותו דבר, וזה טוואטחה, כולם מדברים על טוואטחה, זאת אומרת, אתה יודע, לא סביב, בלה מגיע, קשר שש, יש מצא ומתן. לפי דעתי טוואטחה הורס לעצמו את הקריירה, אני חושב שהוא עושה טעות פטלית. הוא קיבל הצעה יוצא דופן בקנה מידה ישראלי, אני לא יודע עם כמה שחקנים ישראלים קיבלו חוזה ארוך טווח עם הצעה כל כך נדיבה, לחזור למועדון שהביא אותו לעולם והמציא אותו, בוא נאמר ככה, ונותן לו באמת חוזה שגם באירופה, הוא אפילו חוזה יותר יקר מה שהוא מרוויח בפרנקפורט, הולך לבזול למועדונים כמו לבסקי סופיה בליגה הבולגרית, אני לא מצליח להבין את זה, אבל עוד פעם, אני חושב שמכבי חיפה צריכה לנתק ממנו מגע, עם שחקן שהוא לא זר, הוא שחקן שלך, הוא עושה לך עכשיו, טובה, אני אגיד לך, שהוא רוצה לחזור לפה, אז רגע, לא צריך אותו. זה לא ידעתי דרך אגב, זה לא ידעתי, וככה מעדכנים אותנו בשידור, תודה לך יוסי יוסף, שפרנקפורט מודיע שהוא שוחרר, זהו. אוקיי. הרי מה ניסו לעשות פרנקפורט? בהמלצת הסוכן של טוואטחה, אמרו, תנו לו חוזה. הוא שוחרר, זה בחינם, אז עכשיו כן, אתה יודע. כן, תנו לו חוזה כדי שתוכלו להרוויח עליו כמה גרושים, בינתיים הוא ימשיך לשחק אצלכם. אז הנה, אז טלב טוואטחה שוחרר, יכול להיות שאולי זה יעשה את הדברים קלים אני יותר? כבר, אני כבר לא מאמין בו. אני... לא אני... מאמין בשחקן הזה, זהו, לא מאמין. אני מכבי חיפה לא צריכה להתחנן לטוואטחה אני לחזור רוצה לפה. לחזק את ניסן, אני אומר עוד פעם. מכבי חיפה לפי הבנתי, אני אומר מה שנאמר לי, אני לא יודע אם זה 100% נכון, נתנה לו חוזה ואמרה לו, זה מה אנחנו נותנים, כן, אם תגיד כן, תבוא, אתה אצלנו, נכון. תבוא. 400,000 יורו. עזוב עכשיו את הכסף. אני אומר, שמכבי חיפה, אם הם חושבים את עצמם למועדון גדול, הם גם צריכים להתנהג כמו מועדון גדול. ומועדון גדול צריך להגיד לשחקנים, במיוחד שגדלו אצלם בבית, בדיוק, ושחקנים בסדר. ישראלים, כן. צריך להגיד, תקשיב, אנחנו רוצים אותך מאוד, אנחנו מוכנים לתת לך איקס, כך שבוע, תן לנו תשובה. בדיוק. אם אתה אחרי שבוע אומר לא, לא ניתן לך עוד שבוע. ואחרי שבועיים תגיד לא, ניתן לך עוד שבועיים. לדעתי, ניסן אולי אני טועה, אבל לדעתי, טוואטחה לא מספיק רוצה לבוא למכבי חיפה. אתה לא טועה. ואני אומר לך עוד פעם, ותשמעו אותי טוב, אני לא מסית ואני לא אומר כלום. לא, אבל גם האוהדים... גם אם טוואטחה יגיע למכבי חיפה, לא יקבלו אותו האוהדים. לא, אני לא חושב. כמו שאם הוא היה מגיע לפני חודש. זה נכון. אני רוצה לשחק במכבי חיפה. זה נכון. אנחנו רואים את אלמוג כהן. זה אני מסכים. רואים את אלמוג כהן שקיבל הצעה גבוהה יותר ממה שנתניה הציעה לו. ובכל זאת הלך עם נתניה, הלך עם הלב. וגם מכבי חיפה הציע לו יותר, והלך עם נתניה, הלך לבית, הלך עם הלב. אבל אנחנו מדברים על שחקן שונה, כי זה שחקן מבוגר יותר, שתחן כבר את גרמניה. מה, אבל בסדר, הרבה שנים. אין בעיה. זה מרגיש חושת החמצה. קבצה. הלכתי לגרמניה, לא מיצא שום דבר, בקושי שיחק. אתה מבין? ידידי, אם טלב היה אומר, רגע, יש לי הצעה, מהליגה האנגלית הראשונה, בפרמייר ליג, בקבוצה תחתית. אף אחד לא מדבר. לא מדבר. יש הצעה מבונדוס ליגה, מקבוצה אחרת בגרמניה, לא מפרנקפורט. לא מדבר. לא מדבר.
אתה הולך שם את מכבי חיפה באודישנים מול לבסקי סופיה, מול מועדונים כאלו, פה משלמים לך יותר. עכשיו, מה, תוואטחה, אתה בטוח שמשלמים יותר? כן, תוואטחה, אוקיי. תוואטחה היה הולך ומשחק בליגה הגרמנית ב-300, ממכבי חיפה הוא מבקש 600. למה? למה? בוא תסביר לי למה. על מה? מה הגענו? כאילו, אתה מעניש אותנו שאתה בא לפה? כל מי שנוסע לחול. וחוסר לארץ, מקבל יותר כסף. לא צריך, חביבי, שלא יעשה טובות. אז אתה יודע מה, אז אני רואה גם את הדיסוננס בין האוהדים, כי אני רואה כאן את יוסי לסקי כותב לנו, איזה לא יקבלו אותו לבנטל על מה אתה מדבר, ומצד שני כותב לך אור ללוש, אומר, אם הוא לא רוצה להיות פה מהלב, שלא יהיה כאן, שלא יהיה פה. אז זה הדיסוננס של האוהדים של מכבי חיפה. אגב, דמו לו משופע בהרבה דקות משחק בשנתיים האחרונות, אני חושב אולי 1,000 דקות בשנתיים. אבל כן, וגם אם הוא מאוד מאוד גדול. אבל אותו בנבחרת משחק, משחק טוב. הוא לא זומן גם עכשיו לנבחרת. טוב, זה נכון, טוב. דסה, לא, דסה אין לו קבוצה והוא זומן. כן? שזה אולי משהו תקדימי, אני לא יודע, כאילו... לא תקדימי. אין קבוצה ואתה משחק בנבחרת? לא מתאמן בשום קבוצה, אין לך קבוצה ואתה בנבחרת? לא יודע כמה השחקנים כאלו היו. יש שחקנים ממכבי שזומנו? לא יודע, לבנטל, אתה זוכר פעם דבר כזה? אף אחד ממכבי לא זומן. לא. איך אתה מסביר את זה? אני אגיד לך, לפי דעתי השחקנים של מכבי חיפה כרגע, מי שנמצא כרגע במועדון, זה הדור הבא של הנבחרת. זה ירדן שואה, זה חזיזה. לפי דעתי אשכנזי היה ראוי כבר עכשיו. בוודאי. אשכנזי יותר... בסגל הרחב. הוא יותר איכותי כרגע, גם מנתחו וגם מאלמו כהן. זו דעתי ברמה שלו כרגע. מחב שלו זומן, דגני זומן. אתה יודע, היתרון של שלומו, על כל המאמנים האחרים שהיו בנבחרת, ששלומו ידע למשחק הקרוב, להזמין את אלו שנמצאים בכושר הכי טוב, לא שמות. זה לא שלומו, זה לא שלומו. היתרון של מאמן נבחרת... אבל רק שלומו היה עושה את זה. זה לדעת בזמן נתון לקחת את השחקנים הטובים ביותר. נכון, אז מה אתה מוכנים את בן ארוש וכל מיני שחקנים כאלה שלא פוגעים? אלה שנמצאים בחול הוא עוקב אחריהם, זה לא יודע. אני רואה את התגובות שלכם, גם של שלום מירון ויוסי אביס, מה זה חברת מכוניות? לא, אנחנו מיד, אני אקרא את התגובה שלכם, נמשיך לדבר לגבי תוואטקה, התוכנית טסה לנו, חסות חוזרים. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף. לא, זה... טוב, אנחנו פה באמצע דיון סוער ועצבים באולפן, אנחנו חוזרים אליכם, ואנחנו ממשיכים לדבר. מה שטוב שאנחנו מדברים, מכבי חיפה, מכבי חיפה, מכבי חיפה, הדרבי ביום שבת, לא, אז אני רוצה לדבר. אין הפועל חיפה, היא תבוא קטנה, ותצא גדולה, וטוב שכך, ותמשיכו, והכל בסדר. אלי, אובג'קשן. ומכבי, כולם צריכים להיות בנבחרת, הכל טוב. אלי, אתה טועה ומטעה את הרבים. כי הקהל בחר לדבר על הדרבי ולא על המוזיאון, זה לא מעניין אותו, אז בואו נדבר על הדרבי, ואני רוצה לחזור ולשאול, מה המאצ'אפ הכי גדול שהולך להיות, הראש בראש הכי גדול שהולך להיות בין מכבי להפועל? לבנטל אמר את זה, ואני חושב שהוא צודק לחלוטין, האמצע, מרכז המגרש, האמא שלישייה של לבנטל מדבר עליה, שסילבס צריך להעלות אותה במרכז הקישור, תצליח להתמודד עם היצירתיות, במרכז המגרש של מכבי חיפה, זה אומר, גם נטע לוי, שלמרות שהוא משחק שש, הוא תומך התקפה מצוין, אשכנזי, שאנחנו רואים שיש לו מנפק מספרים 50-50, ביחד עם דור פרץ, הכי טוב בכדורגל הישראלי, ושרי, שמין הסתם כנראה יפתח, וחזיזה, אני חושב שהמאצ'אפ הזה... אתה רואה סרט ששרי לא פותח? קשה לי מאוד להאמין, אני אהיה מאוכזב מאוד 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 גדול. אלי, אני ראיתי את הפועל חיפה, שנייה רגע, אני ראיתי את הפועל חיפה נגד קריית שמונה, מסי דגו שמאמן מצוין לכל הדעות, וסילבא סלו שם בית ספר 4-1, ראיתי את הפועל חיפה באמת דומיננטית, אלמוג בוזגלו חוזר לכל... מה שקרה במשחק הזה עם קריית שמונה, והייתי במשחק, שפשוט הפועל חיפה לחצה את קריית שמונה מיד הדקה הראשונה, ובעשר דקות הראשונות הם הרוויחו כדורים ועשו שני שערים, ובזה נגמר המשחק. אבל אני רוצה לחזור לדרבי. אני חושב שהפועל חיפה... הנה ההודעה הרשמית של פרנקפורט, שעם התמונה של טלב שוחרר סופית. זה, okay. לא יודע לקרוא גרמנית, אבל בסדר. אני רוצה להגיד משפט. ראיתי את הפועל חיפה משחק נגד כפר סבא. בחרה לי בחצי הראשון, לא כדורגל, אז זהו, כדורגל זה הדבר הנוסף. כשאתה עולה לשחק, הפועל חיפה לא הרוויחה כדור אחד ב-45 דקות בתיקול עם שחקני קריק כפר סבא. אחד. היו רכים, לא אגרסיביים,
אני אומר חד משמעי עכשיו פה, שלא יגידו שלא אמרתי. אם הפועל חיפה עולה לשחק נגד מכבי חיפה, כמו שהיא שיחקה במחצית הראשונה נגד כפר סבא, היא מפסידה ומפסידה בגדול. על מנת שהפועל חיפה תוכל להוציא משהו מהמשחק הזה, זה אומר תיקו ומעלה, היא חייבת להיות אגרסיבית במרכז המגרש. לשחק חזק על הכדור, להרוויח. יש למכבי חיפה יתרון... זאת אומרת, המצ'אפ של הפועל צריך להיות באמצע מול אשכנזי וחזיזה. כן, שני השחקני כנף של הפועל חיפה, כשהכדור אצל מכבי, צריכים לרדת אחורה, לסגור את מבוקה ורז. לסגור את מבוקה ורז במרכז המגרש. אני לא יודע מי צריכו לרדת, לפי דעתי, מי שערו כבר למטה. עד מרכז המגרש. עד מרכז המגרש, לתת להם, לא, נזמיר יורד. לא, אני לפי דעתי הם לא יעלו, הם לא יצטרכו לרדת. הסילבס עשרה מאחורי כדור, 30 מטר מהשאר. לא יודע, לא יודע. לא, לא. זה ככה הוא יסחק. אני אומר ששני השחקני כנף צריכים לשחק קרוב לאמצע מגרש. ואז יש לך בעצם חמישה במרכז המגרש, כי הם יכולים לעזור, לסגור את שני הכנפיים, והמצ'אפ יהיה במרכז המגרש, כי אני חושב שגם התקפה של מכבי חיפה מסוגלת לעשות דברים יוצאי דופן ולהפקיע שערים, אבל עם ההגנה החלשה של מכבי חיפה, ולא יעזור ניסן. נכון להיום, עד היום, מכבי חיפה בהגנה החלשה לא מספיק טובה. רגע, אני חושב שגם אלמוג בוזגלו... ורמוט לא משחק. אני אישית, אלי לבנטל, אם סילבס שומע איתי, לא פותח. אני חושב שגילי ורמוט היום הוא אחד השחקנים הטובים ביותר במדינת ישראל, להיכנס בדקה 45 או 50. כן, אבל הוא מניע התקפה לפועל. ולנצח את המשחק. ולנצח את המשחק שהקבוצה השנייה חלק מהשחקנים היפים. אם הוא פותח מההתחלה, הרבה יותר קשה לו. כמו שאמרתי לו, שני זמיר, אם הוא נכנס מהספסל, שיבדוק אותי, לא מביא תועלת מינימלית. כשהוא פותח, הוא הרבה יותר טוב. גם אם הוא מוחלף דקה 60, לא אסון גדול להיכנס גילי ורמוט. גילי ורמוט יכול לעשות עבודה של שחקן כנף, או לשחק מאחורי החלוץ, במשך 45 דקות, מצוין. יש לו כוח לזה. 90 דקות, קשה לו, הפועל חיפה תהיה פחות טובה. אני רוצה להמשיך את לבנטל לגבי מכבי חיפה עם ההגנה. אני מסכים שחוליית ההגנה של מכבי חיפה היא כרגע לא טובה, אבל מבחינתי משחק הגנה הוא מתחיל מהחלוץ, הוא מתחיל מההתקפה. ומכבי חיפה כהגנה קבוצתית היא לא הייתה טובה נגד רעננה. במיוחד עד ששרי נכנס, זה היה משחק כמו של, אתה יודע, מוצאי שבת, בכיף, באנו פה להעביר את הזמן, בסוף ייכנס שער. ברגע שהשחקנים של רעננה עשו את מה שעשו למכבי חיפה ושרי נכנס, והשער של אשכנזי הגיע, ראית שינוי בצורת המשחק מאז, אני חושב, ועד סוף המשחק, למעט להוציא את היד הזאת של חפשי, שכן פנדל, לא פנדל, רעננה לא הגיע אפילו למצב אחד, רעננה לא סיכנה את מכבי חיפה, לא היו טעויות מאחור, המשחק ההגנתי של מכבי חיפה, נגד שטרסבורג, הוא היה מצוין, גם בחוץ וגם בבית. אני רוצה להזכיר לך מקצועית, ואני באמת משתדל להיות פה מקצועי. כך במחצית הראשונה, את קייס גנם. כן. עד שהוא יצא. כל כדור עומק ששלחו עליו, הגיע. הוא הגיע. נכון. הוא עצר. אחד פנטסטי. הוא החזיק. הוא לא לקחו לו כדור אחד. לא יכול להיות מצב כזה שחלוץ אחד, כל כדור שמגיע אליו, על שלושה בלמים. על שלושה בלמים, עושה מה שהוא רוצה ומשחרר ונותן. קייס גנם אחד. אחד. שהוא שחקן טוב. החזיק את כל ה... כן, אבל לא שם, הייתה פה הגנה רעועה, גם דו סנטוס וחבשי בחוסר הבנה מוחלט אחד של השני, לחבשי יש את הטעויות שלו, וחבשי אין מה לעשות. אני חושב שדו סנטוס עשה טעות לא פחות גדולה. ברור. הוא ראה את השחקן 4 מטר, הוא הלך... במקום לפתוח לו, הוא היה צריך לפתוח לו את המצירה מלפני זה. הוא הלך אחורה במקום לסגור את השחקן. לא, בכדורגל, אתה ואלה לבנטל הוא מורה לכדורגל, הוא יגיד לך, דבר ראשון שמלמדים בליגה לילדים, תפתח אופציית מסירה. סנטוס מתחבא אחרי החלוץ, במקום לרדת 10 מטר לאחור, להגיד לו, בוא תמסור לי לפה. קרנים לא היה רץ איתו קדימה, תמסור לי לפה. עכשיו, גם שהוא ראה שהמסירה לא מספיק טובה, הוא עדיין היה יכול לסגור. כן, לך לכיוון הכדור, מה אתה בורח? בסדר, אוקיי, את זה אנחנו יודעים שדו סנטוס הוא לקוי טכני, הוא שחקן מוגבל, ובגלל זה הוא כנראה כבר לא ישחק יותר במכבי חיפה. ורמי גרשון שכחנו ממנו. רמי גרשון פצוע, הוא לא רלוונטי למשחק הזה, אני גם חושב שמכבי חיפה די, צריכה לזנות, תראה, בעונה שעברה, סגל השחקנים של מכבי חיפה, וגם לבנטל היה פה ואמר את זה, היה מתאים אך ורק ל-5-3-2 או 3-5-2, אבל לא בסדר, אבל כרגע... היום מכבי חיפה בנויה
לקו ארבעה בהגנה, זה הכל. אז יהיו לך כרגע ארבעה בלמים ברוטציה. שכה גרשון הרד חבשי לפי דעתי, בסדר גמור. אתה משחק בשיטה של שלושה בלמים. לא, מכבי חיפה תפסיק לשחק עם שלושה בלמים. אתה חושב? כן, אני בטוח. היתרון הגדול היום, היתרון הגדול היום של הירוקים, וזה אני רואה את הצעד הגדול, וכל השפו למרקו, שפו לכל מי שחשב על זה, היתרון הגדול היום, שמכבי חיפה מסוגלת בכל משחק להפקיע יותר משאר אחד. ובכל רגע נתון, מכבי חיפה, היא בנתה סגל כזה של שחקנים, במיוחד עם שרי שהגיע עכשיו, שגם מכניס כדורים שהם מדהימים לגול. מכבי צריך נגיעה אחת בכדור בשביל לעשות גול. לא צריך לעשות דריבל, כי הוא לא יודע יותר מזה. אבל היא בנתה כזה סגל, שגם אם תספוג אחד, יש לך תמיד את האמונה כשאתה יושב היום באצטדיון, שהיא מסוגלת גם לתת שתיים. זה לא היה במכבי חיפה. אתה יודע, בשנות ה-80 לבטל זה היה ככה. וזה... היינו באים, אתה יודע, 1-0 ליריבה, 2-0, היינו רגועים. היית רגוע. היה נגמר 4-2, 5-2, אתה יודע כמה תוצאות ככה נגמרות במכבי חיפה. הברור שאז... היום, נכון להיום, למכבי חיפה, לפי דעתי, קבוצת התקפה הטובה ביותר בכדורגל הישראלי, החוליה הקדמית, זאת אומרת, אם אני לוקח ממספר 8 את המכבי חיפה וקדימה, ממספר 8 במגרש וקדימה, מכבי חיפה הכי איכותית בליגה, עם שחקנים הכי צעירים ונמרצים בליגה. דבר נוסף שצריך לקחת זה הממוצע גיל הנמוך שיש למכבי חיפה, שהוא עומד בזכותה בכושר הגופני. אבל אני אגיד לך עוד משפט אחד, לא יהיו הרבה מצבים ולא יהיו הרבה קבוצות, כן, שמכבי תהיה בפיגור בדקה 80, זה ברור, אסור להגיע למצב כזה, והם ינצחו 3-2. זה ברור, זה ברור. הבנת? יש הרבה מאוד קבוצות שאם הם כושר גופני הרבה יותר טוב, והם מחוץ שחקנים יותר טובה. אני אענה לך על זה בשאלה שלך. לא הרבה קבוצות יובילו בסמי אופר 2-0. זה לא יקרה יותר. אני לא חושב שזה יקרה יותר. מכבי חיפה, לפי דעתי, בגרף של התקדמות, ומשחק למשחק היא מתקדמת, הכושר הגופני של מכבי חיפה, שהיה רעוע ביותר, בעונה שעברה השתפר פלאים, שים לב לבנטל, מתי השערים של מכבי חיפה הופקעו? בדקה 40? 45, 85 ו-87. זה אופי. זה לא סתם. לא, זה לא אופי. זה לא אופי. זה כושר גופני עדיף. ניסן, עדיין אני אומר לך, זה היה נגד רעננה. אוקיי. אני לא רוצה לזלזל. 8-9 קבוצות מהליגה רעננה. מתי מכבי חיפה ניצחה את רעננה בשנים האחרונות? זה היה המשחקים הכי קשים. הכי קשים. אתם כולכם אופטימיים ומתלהבים. לא, לא, לא. אני אומר, מכבי חיפה בשנים האחרונות, הייתה קבוצה לא מספיק טובה. גם אתה לא... 30 נקודות תפור מאליפות. מכבי חיפה הרבה יותר טובה. אלי, אליפות. אבל עדיין לא ראיתי אותה, עושה את זה לא נגד באר שבע, לא נגד ביתר ירושלים, לא נגד מכבי תל אביב. ראיתי, זה נגד שטרסבורג. היא לא פחות טובה, לא מכבי תל אביב ולא מבאר שבע. כן, אבל... למה? אבל... הכל הכדורגל הישראלי התבזה בצורה מגילה. נכון. מכבי תל אביב הפסידה לקבוצות נחותות. באר שבע התרסקה בפיינורד. נכון. מכבי חיפה באה, עמדה שווה מול שווה מלשטרסבורג. במשחק בצרפת הייתה יותר טובה. לא אומרים בכדורגלים, אבל חבשי עשה מה שעשה, ומכבי חיפה הפסידה ניסן, שמה. ניסן, שטרסבורג הגיע לארץ עם 3-1, וזה משחק אחר, כמו שמלמו היום תשחק משחק אחר. אני מוכן לחתום לך שגם מלמו וגם פיינורד ינצחו גם היום. ופיינורד ישחקו, הם יותר טובים בי פאר. אז אוקיי. גם שטרסבורג יותר טובים. גם שטרסבורג ניצחה את פרנקפורט, אלי, אתה יודע? שטרסבורג ניצחה את פרנקפורט. עכשיו... שלב אחר. אבל... לא, זה אומר לך על העוצמה של המועדון הזה. אבל אני רוצה להבין את האופטימיות שלך, ניסן, כי הוא אומר, כן, אתם אופטימיים וזה, אבל בוא נע, בדקה 25, שאתה בפיגור 2-0, ראית את האצטדיון של מכבי חיפה בשריקות בוז, הנה עוד עונה לפח. אתה יודע מה איפה, האופטימיות שלי נובעת מזה שאנחנו... בגלל ה-4-3? לא, האופטימיות שלי לא לגבי המשחק הזה, האופטימיות שלי מרגע שמרקו הגיע, מנובמבר בשנה שעברה, הדברים במועדון של מכבי חיפה אחרי כל כך הרבה שנים כושלות נעשים בצורה נכונה. אני תמיד אמרתי, אל תגידו לי מי מגיע, תגידו לי מי הולך. שאלך השאיר את כל השחקנים הגרועים במכבי חיפה, לא מעניין אותי, מבחינתי הוא לא רלוונטי, לא רוצה לשמוע עליו. שאלך השאיר 80% מהסגל. ישבנו פה אני ולבנטל ואמרתי, אין שום סיכוי שמכבי חיפה תעבור את המקום השישי עם הסגל הזה. זה קרה, שמרקו הגיע, היינו בתחתית. מרקו עושה שינויים מהפכנים במכבי חיפה. במכבי חיפה יש רוח ניהולית חדשה, גם היום אני יכול להגיד לך את זה. ורואים את התוצאות, ואני חושב שהזרים שמכבי חיפה הביאו עכשיו, שנים לא היו בכדורגל הישראלי, לא רק במכבי חיפה, כמובן שחובת ההוכחה עליהם. תוסיף על זה את אשכנזי וחזיזה. ניסן, ישבתי איתך פה בשידור בשבוע שעבר. כן. אמרת לי, לא 6-6,
9 מ-9. אני עדיין עומד על זה. אמרת את זה? נכון. בוא נראה. בוא נראה. בסדר. בוא נראה. בוא נראה. שליש דרך עברתי. בוא נראה. שליש דרך ראשונה. בסדר גמור. אתה יודע, נתון סטטיסטי, מכבי חיפה לא פתחה עונה בשתי ניצחונות מאז 2011. אין לנו 6 מ-6. זה מטורף. אם מכבי חיפה תעשה 9 מ-9, זה אפילו לא היה מ-2009. אוקיי, ב-2011 היה 7 מ-9. אז אם מכבי חיפה באמת תצליח לעשות את זה, וזה ריאלי, 3 משחקים בסמי עופר, ניסן יהיה 7 מ-9. קבוצות נחותות. בוא נראה. למה, צריך שיהיה תיקו בדרבי? אז רגע. איזה שאלה הבא. אז רגע. בטח שיהיה תיקו בדרבי. אז על הפינאלה, על הפינאלה. לא רק זה, אני אגיד לך תיקו אחת אחת. אז רגע, אבל תן לי לשאול אותך את האימון, אתה ישר זורק אותו. אז אני רוצה לשאול אותך שתי שאלות לסיום. אחד, תענה לי רק במילה. מי השחקן הכי משמעותי בהפועל חיפה למשחק הזה? גל הראל, סרדל, דור מלול, מי? תן לי שחקן. השוער. השוער. אוקיי, וכמה אמרת התוצאה? אחת אחת. אחת אחת. ניסן. בהנחה ששרי יפתח וככה אני חושב. שרי? אז אני חושב שהוא השחקן המשמעותי, הוא זה שאמור לפתוח את הבונקר של הפועל חיפה. תוצאה? כי אי אפשר לקרוא לזה משהו אחר, זה יהיה בונקר. תוצאה, ניסן. 3-1 מכבי. 3-1 מכבי. טוב, אני אגיד את שלי, יובל אשכנזי, זה השחקן המפתח שלי, 2-1 למכבי. אנחנו נראה ביום ראשון. חברים, היה לי לעונג להיות פה בפלייאוף כל השבוע הזה עם אנשים כמוכם. ניסן, לא בפעם האחרונה. לא בפעם האחרונה, אני איתכם פה. ניסן גניאס, אלי לבנטיין, אני רוצה להגיד תודה רבה לעידן אלבז, רואי דדון, יריב קרמלי, אני רפאל קבס, החברים, שבת שלום. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה, פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.